היה היה אולי, כך מספר הסופר האורוגוואי חוסה אנריקה רודו, היה היה אולי ילד אחד שיום אחד הלך בשבילי הגן ושיחק עם גביע של קריסטל בידו ועם ענף במבוק והוציא צלילים הרבה יותר יפים מהאלו שאני עושה סתם עם כפית פלסטיק ועם כוס זכוכית. היום הוציא צלילים אדירים מהכוס של קריסטל עם ענף של במבוק ודילג והתרוצץ והיה שמח, הסתובב לו על שבילי הגן. לפתע הוא מצא את עצמו במיכל של חול גדול, כמו שיש כאלו עם מתקנים כדי לשחק, אז התיישב בחול ושיחק קצת בחול, עשה קצת בורות ובנה איזה משהו, עד שזהו נמאס לו ולפתע אמר, או הנה יש לי פה את הגביע, בוא ניקח חול. ואז התחיל לחפור ולקחת מהחול אל תוך הגביע, עד שהגביע התמלא ועלה על גדותיו, ואז הוא ישר היפה יפה יפה הישר הישר את החול עד קצות הגביע ממש, עד גדות הגביע ממש, ולקח מחדש את הגביע שלו ואת הענף במבוק שלו ויצא לדרך, ועוד פעם רצה לנגן, אבל עכשיו הגביע מלא חול, הוא בקושי מוציא צלילים ככה, משהו יבש, בלי טעם, בלי שמחה, חסר לזה ניצוץ, חסר לזה משהו יפה, משהו טוב. הילד לא הבין שזה דווקא בגלל שהוא הכניס את החול אל תוך הגביע שכזה דבר קרה. הוא לא יכל להבין את זה. ואם הוא לא יכל להבין את זה, אז הוא יכל באמת, דווקא מה שהוא כן יכל לעשות, זה להתייאש אולי. אבל להתייאש, לא. להתייאש לומר שזהו, הגביע לא נותן יותר צלילים. לא שווה יותר הגביע הזה, אין מה לעשות. אז הוא יכל לשבת על אחד מהספסלים שיש על יד השביל בכל גינה ולבכות, למשל. או לקחת את הגביע ולזרוק אותו לכל הרוחות. לא. כן, הוא יכל לעשות כזה דבר, כי הגביע יחזב אותו. הוא רוצה לנגן מוסיקה, אבל לא. מה הוא עשה? הוא אמר, עכשיו יש גביע, אין יותר מוסיקה. בסדר. מוסיקה עבדה, זה כאילו חלפה הנשמה של הגביע. מקודם היה בגביע נשמה שרה, מצפצפת, אומרת דברים, עושה טוב לנשמה. לפתע פום, גביע מה לאכול? אין בזה כלום. אז מה הוא עשה? הוא חיפש את היופי הבא. הוא לא ניסה לשחזר את היופי שחלף. הוא חיפש את היופי הבא. והסתכל סביב, מה יש בגינה? יש עצים, יש עציצים, יש שיח פה, שיח שם. לפתע הוא ראה בעץ אחד יפה מלא פרחים, פרח אחד שהגבעול הארוך שלו פרח נפלא, אבל הגבעול הארוך שלו פשוט נקטע. והפרח תלוי ככה, כבר לא מקבל יותר מזון מהענף של העץ, והוא עדיין בסדר גמור, כאילו מבקש הצילו, הצילו, אומר הפרח. אז הילד הבין, עכשיו יש לו גביע עם חול, מה לאכול? זה כמו עציץ. אז הוא גמר לקטוע את הפרח עם כל הגבעול שלו מהענף של העץ, תקע אותו בתוך החול, הרטיב את זה במים בברז הראשון שהוא מצא שם בשביל, ואז הוא אמר, איזה יופי, עכשיו יש לנו פרח. והתחיל עוד פעם לשיר ולדלג ולשמוח, כמו מקודם כשהייתה לו מוסיקה מהגביע. המשיך ללכת וללכת,
ואני מודה בכך שבסיפור המקורי של חוסה אנריקה רודו, בסיפור המקורי של חוסה אנריקה רודו, הסיפור נגמר פה. וחוסה אנריקה רודו מנסה ללמד אותנו מכאן, שבמקום לבכות על מה שעבד, צריכים למצוא תמיד איך לשחזר את מה שנותר בנו. צריך להבין שכל מה שנותר תמיד הוא לטובה ותמיד הוא לעלייה. אבל אני חושב שהסיפור הזה ממשיך. אני חושב שהילד הזה מקודם, הוא הסתפק בכך שהצלילים יעשו לא טוב. אבל כבר בשלב השני, הוא עשה טוב לפרח. הוא הציל פרח עם העציץ שלו החדש. אז מה יהיה בסיפור השלישי? בשלב השלישי, הוא בטח מסתובב לו עדיין בגינה, עם הפרח שלו בתוך העציץ שהוא כוס קריסטל מלא חול עם קצת מים. ואז הוא רואה נערה יושבת באחד מהספסלים בוכה. בוכה. והנערה בוכה, הילד שלנו מתקרב אליה עם חיוך גדול, והוא מבין שבשבילה הוא הציל את הפרח. כדי לגרום לחיוך, כדי לגרום לשמחה, כדי לגרום לה להבין שיש מלא יפה, לא חשוב על מה היא בוכה, אבל יש עדיין מלא יפה. ואז הוא בטח ילך וימסור לה את הפרח בתוך הגביה שלו, ובטח הוא ימשיך בדרכו, ובטח הוא ימצא עוד דברים יפים, ומכיוון שהוא כבר בתדר הזה, שהוא כל הזמן מחפש את הטוב, את הכי טוב, כל פעם יוזמנו לו דברים טובים, וטובים יותר וטובים יותר, שאיתם הוא יעשה דברים טובים יותר וטובים יותר. ובטח מהמעשים שלו גם יהיו תולדות. בטח הנערה הזו גם תתחיל להסתובב עכשיו עם הפרח שבתוך העציץ שהוא כוס קריסטל, וגם תשמח אחרים שישמחו אחרים. וככה, ככה ילדים, ככה חברים יקרים, ככה עושים את המהפכה האמיתית, את הגאולה האמיתית, את הישועה האמיתית בעולם שלנו. והיום זה מוצאי שבת, ראש חודש אדר בית, ראש חודש אדר בית, החודש בוחל חג הפורים, בו הכל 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 אומר ונהפוכו. ישועת השם כהרף עין, אנחנו אומרים, ונהפוכו, אנחנו אומרים, כל רגע הכי עצוב שיכול להיות, הכי שיראה נורא, שאין מציל ואין מושיע ואין מנוס ואין... כמו שכתוב אצל היונה בתיבה של נוח, שלא מצאה מנוח לכף רגלה. אפילו ברגע שככה נראה הכל, אם אנחנו נכנסים לראייה נכונה ומחפשים את הטוב שבכל דבר, בטח ללא ספק לא רק נשיג אותו בשבילנו, אלא נשפיע ממנו גם לאחרים. והסוד הוא הצעד הראשון של הילד שלנו. הוא לא חיפש איך לשחזר אחורה. הוא גם לא חיפש איך להשיג מחדש את האבוד. הוא גם לא כעס וזרק לכל הרוחות את הגביה. הוא בהחלט חיפש מה יש קדימה. מה יש קדימה? איך אפשר להתקדם הלאה למשהו עוד יותר טוב. חברים יקרים, גדולים וילדים, שזה יהיה המסר הכי טוב שאנחנו יכולים להביא בפניכם לחודש טוב ואח לחיים טובים תמיד. אבא, יש לי שאלה. אני חדד פח שלי